טוב, חברים, מקודם שחררתי את הלחץ של הגז שנמצא במיכל מזגנים. שימו לב שאני מדבר רק על מיכלים של מילוי גז למזגנים. אני לא מדבר על גז בישול ולא גז איזה חמצן ולא שום דבר. רק על המיכלים האלה. מיכלים מהסוג הזה, אתם פוגשים אותם בכל מקום, אנשי המזגנים זורקים אותם, אין להם מה לעשות בהם. הם ישמחו להתפטר מהם אם תקחו מהם. פה סימנתי בעזרת הפלח הזה, פלח קפיצי, זה של אריזות, אתם יכולים למצוא את זה גם כן, זרוק בזבל, תשמרו את זה. שימו לב, אני עובד עם דיסק דק. דיסק דק לחיתוך, תסתכלו, אין בו הרבה. אבל צריך לדעת גם לנצל אותו נכון. צריך להוריד את הברז. אני כרגע אחתוך את זה. שימו לב שאני לא משקיע את כל הדיסק בפנים. וגם אני הולך רק קדימה, לא אחורה, בשום מקרה. אחורה אתם תאכלו את הדיסק מהר. קדימה, יש לכם שליטה על הדיסק. שימו לב איך החיתוך יצא יפה, מושלם, אין שום בעיה. שימו לב שהמיכל בפנים הוא בעצם חדש, כך מה שנשאר זה לשאף אותו ולתקוע. אני משתמש כרגע בדיסק פלאפ, דיסק נייר זכוכית בשכבות, כדי לשאף אותו. אני לא משקיע מאמץ, בקלות, זה פח דק בקלות. חברים, אגב, העירו לי על כפפות, אז אני משתדל. אם אתם רואים אותי בסרטונים אחרים בלי כפפות, אין צורך להעיר כבר. אני לומד. למרות שאני מבוגר, אני לומד. שימו לב, עכשיו פה זה נעים. לא חד ולא שום דבר. שייבתי קלות. מנקה את זה קצת, מנקה קצת, לוקח ספרי צבע, צ'יק צ'ק. המיכלים באים בכל מיני צבעים, אז תנסו לנצל את זה, להתאים צבע לצבע המקורי שלו, ואז הצבע המקורי נעלם. אני מזכיר לכם שיש לנו קבוצה של וואטסאפ למסגרים חובבים, ניתן להצטרף דרך המספר הזה. כמובן שאני עושה בדיקה לפני כן, אבל ניתן להצטרף למספר הזה.
פה, בחלק השני שלו, עשיתי אהיל לגינה. אהיל לגינה, חבר'ה. שימו לב. רגע, רגע, רואי. שימו לב למנורה בפנים. שימו לב למנורה בפנים. נורה עוצמתית. עשיתי חורים מסביב. עשיתי חורים מסביב. החורים האלה נוסעים ליופי. פה שימו לב מהתחתית השנייה. עשיתי עדנית לעציץ. הנוזלים לא מתעדים אלא נשמרים בפנים. משקה את הצמח יפה. פה עשיתי שני דליים. שני דליים לגינה. תסתכלו, עשיתי ידית. הגלתי את הברזל. שימו לב לצורה, הכנתי אוזניים, כאילו האוזניים מובנות בחיתוך, אבל ממש דליים. פה יש לי טבון שטח. הטבון שטח עשיתי לו גם מיני מעשנת. זה הלבשות, זה הכל מתפרק, חלקים. אז זה החלק של המעשנת, גם כן ממילוי, מהמחלים האלה של המילוי גז. הנה עוד תחתית. פה מסתתרת, מסתתר עוד מחל שהוא בעצם עציץ. זה כבר כמה שנים. ופה, הנה רואים את זה יותר ברור. חיברתי לו גם שני צינורות. זה בעצם הסלסלה הזאת. למטה, גם כן מצאנו אותה בזבל. יתאים יפה. מה שאני רוצה לומר, חבר'ה, תעתיקו. ותפעילו את הדמיון, חבר'ה, חשוב, לסרטט לפני כן, לדמיין, לסרטט, לדמיין, לסרטט, שינויים על הנייר, ואחרי כן ביצוע, צ'יק צ'ק. אז תהיו מנויים בסרטונים שלי ובהצלחה.